על ה, הייתי אומר, דחייה או התחדשות של כל מה שכרוך במורשת של יהדות מרוקו, כאשר תרמו לכך לא רק חוקרים מוכשרים ונחושים שהמורשת קרובה לליבם, אלא גם חלון ההזדמנויות האקדמי שנפתח בפניהם ולא מספיק נפתח, צריך להיפתח עוד, גם חומרים שנמצאו בארכיבים שונים בעולם, וזה נתן את חלון ההזדמנויות. היהדות הזאת שהגיעה בעליות הגדולות עברה לדעתי שלושה שלבים, ואת שלושת השלבים האלה אני ציינתי פעם בראיון טלוויזיה בתוכנית ארץ אהבתי, שכשיצא ספרי ארמנד נובלה מרוקאית, שאני קראתי לו ארמנד בן בריחה למסע, ויצא בפריז באמת בשם הזה, ארמו אונטר פויה אבויאז'. ואז שאל אותי החוקר, מה זה מורשת יהדות מרוקו? מה אתה מוצא במורשת הזאת? אז התייחסו לזה כאל פולקלור, כמו באיזה שמורה אינדיאנית. ואז התחלתי להסביר לו את שלושת השלבים שעברתי. הוא אומר, למה לא כתבת את הספר הזה לפני 10, לפני 20 שנה? אמרתי, לא הייתי בשל. למה? משום שהיהדות של דורי וגם של דורות אחריי עברה שלושה שלבים. שלב הבושה, כשאמרו לנו, והייתי אומר, שכנעו אותנו שבמורשת הזאת יש להתבייש. ואז לא יכולתי לכתוב את זה, ולא יכולתי להתגאות במורשת. עברנו לשלב ההשלמה, השלב שבו אמרנו, נכון, אין לנו במה להתבייש, אבל אין לנו גם במה להתגאות. עד שהגענו לשלב של הגאווה, שיכולנו להצהיר, רבותיי, יש פה מורשת מפוארת מקדמת דינה, ושיש להתהדר בה, ואז יכולתי לכתוב את הספר. ודבר אחרון, שאלו אותי, אותו מראיין, למה קראת לספר נובלה מרוקאית? למה, במין אירוניה, עם קצת לעג, למה לא נובלה ערבית או צרפתית או פולנית? אני כמובן אמרתי לו שהעורך, המשורר המהולל, יונתן יונתן, הוא שקבע את השם, אני קבעתי שם אחר, כפי שאמרתי, ומספר שנים לאחר מכן, אותו מראיין, מאיר שלו, כתב את ספרו המצליח, רומן רוסי. עוד שתי שירות על הברברים. כפי שאנחנו יודעים כולנו, מוחמד מת ב-623, ו-50 שנה לאחר מכן התחילו היורשים שלו לנסות לכבוש את צפון אפריקה, ושם הם נתקלו בשבטים ברברים מתייהדים ששלטו בכל צפון אפריקה. והגדולה שבהם המלכה דאיה אל-כהינה, אתם מכירים את הסיפור, בסופו של דבר היא ניצחה אותו פעם אחת, המצליה בא בגלל טעויות טקטיות שלה, כבש את המקום וצפון אפריקה נכבשה. אותם ממלכות יהודיות, יש לנו עדויות של אלדד הדני, של ראובני, של אבן חלדון, של אבן זרה ואחרים, שמעידים על ממלכות יהודיות. למשל במאה העשירית ואחת עשר היו במערב סודן, בטימבוקטו, הייתה ממלכה של שבטים שנקראו בקרה, שהיו להם שבעה נסיכים. היה מלך בשם אבן משעל במאה ה-17. היו בעמק הסוס ובעמק הדרה, וכאן כל השורשים היהודיים האלה, אפילו בתחילת המאה ה-20 באלג'יר, מצאו שבטים כהי אור ששמרו על היהדות. האסלאם כמובן מחק את הכל. ולכן סיפור קצר אישי, ואני מסיים פה. לפני כ-15 שנה ביקר פה ראש ארגון הגג של הברברים, ואירח אותו ידידנו המנוח דוקטור שלמה אלבז. ואז הוא סיפר לנו שהם לא מוסלמים, אנחנו ברברים, ובעורקנו זורם דם יהודי. ככה הוא אומר לנו. ולאחר מכן הוא אומר שיש עכשיו רנסנס של המורשת והתרבות שעברה בעל פה. עכשיו הם התחילו לעלות בכתב בגלל שגילו איזשהו כתב עתיק. ואמר לנו, תשמעו,
יש, הסטטיסטיקה אומרת ש-40% מהתושבי מרוקו הם ברברים. הוא אומר לי, לא, 70%. ועד כאן. עכשיו נעבור לפאנל, וברשותכם, אני רק רוצה להראות לכם חוברת שהוא נתן לי, אותו ראש הברברים, זאת החוברת שהם מוציאים על התרבות הברברית, ובסוף כאן יש את הכתב העתיק של הברברים שהתגלה לא מזמן, ויש בו המון השפעות לטיניות. אני רוצה לעבור לנושא של שלפנינו, של חיי יהודים וברברים. דוקטור ניסים קריספין, איש רב, דוקטור ניסים קריספין, איש חוקר רב גוונים, שכבר כתב 12 ספרים, ביניהם אנציקלופדיה של 5 כרכים על צמחי מרפא וצמחים בכלל. הוא קרנאי במובן החיובי למורשת של יהדות מרוקו. יש לו מרכז מורשת בבית שלו היפה במושב תירוש, ואם זה היה תלוי בי, הוא גם משוטט בעולם ואוסף חומרים כל הזמן, אם זה היה תלוי בי הייתי נותן לו תואר דוקטור. בבקשה. נכון. ההרצאה הזאת מבוססת על מחקר שערכתי בשטח שנמשך 10 שנים, מ-1993 עד 2003, ובמהלך 10 השנים האלה עשיתי עבודה על פריסת היישובים היהודיים באזורים הכפריים של מרוקו. כל מקום שהיו בו יהודים באזורים הכפריים נחקר על ידי. ערכתי מאות ראיונות עם אינפורמנטים מקומיים שהיה להם מגע עם יהודים, שחיו עם יהודים, שהכירו יהודים, וגם מאות ראיונות עם אינפורמנטים יהודים שנשארו במרוקו, קזבלנקה, בערים הגדולות, מקנס, פס, מרקש, טנג'יר ועוד מקומות. אני רוצה לפתוח במשהו שבעצם מצביע על תמצית דו הקיום הזה שהיה בין יהודים לברברים בערי האטלס. אז תמונה ראשונה, זו תמונה שלי, רואים שהייתי צעיר עם שיער שחור, יושב עם אינפורמנטים בביתם בשעות הלילה. השעות הטובות ביותר לקבץ כמה אינפורמנטים כאלה בכפרים הייתה תמיד בלילה, ובהרבה מאוד כפרים לא היה חשמל, היה גנרטור, וזה שהפעיל את הגנרטור כמובן השתדל להפעיל אותו מה שפחות זמן, ואז אני הייתי הולך למפעיל הגנרטור ומשלם לו עוד קצת כסף כדי שימשיך להפעיל את הגנרטור עוד כמה שעות, כדי שיהיה לי זמן לשבת עם אינפורמנטים בלילה ולראיין אותם. אז זאת ישיבת לילה עם שני אינפורמנטים כאלה באחד מהכפרים. תמונה שלי מטפס לבית כנסת בתמנוגלט, בעמק הדרה, בית כנסת שהיהודים טיפסו אליו בסולם. כלומר, לא היה שום גישה לבית הכנסת, זה היה מעניין. היו עולים בסולם להתפלל בחדר קטן שהיה בית הכנסת, היו שם 3 בתי כנסת בתמנוגלט, בעמק הדרה, והמחקר הראשון שלי התבצע עם רנו 4, שאותה רכשתי מאדון בניסטי שהיה הבעלים של אורופקאר, חברת השכרה במרוקו, שמכר לי את המכונית הזאת במחיר הגון, ואיתה הסתובבתי בשטח, היא שימשה לי כג'יפ, יש לה אוטו הזה אווירות מצוינת, ואחר כך עברתי לג'יפ שאיתו עשיתי את רוב העבודה, את רוב עבודת השטח. באמת הגעתי לאזורים שקשה היה להגיע להם גם באמצעות ג'יפ. המרויין הזה שאתם רואים כאן, האינפורמנט הזה, פגשתי אותו בכפר תמזרט, ליד מרקש, בהזדמנות מאוד מעניינת, התארחתי באותה תקופה בביתו של יהודי במרקש שקוראים לו איזק אוחיון, יהודי יקר שהרח אותי הרבה ימים בביתו במרקש כשעשיתי מחקר בסביבה של מרקש, ובדיוק בשבוע הזה שביקרתי בתמזרט הייתה לו בר מצווה של הבן,
הוא התכונן לחגיגת הבר מצווה של הבן, ואין הרבה שמחות במרקש, כי כל הקהילה היא קשישה מאוד. ואז התחילו להגיע אליו אורחים לפני חגיגת הבר מצווה, והגיע איזה אורח אנגלי מאנגליה יומיים לפני הבר מצווה. ואז הוא פונה אליי ואומר לי, ניסים בחייך, אין לי ראש לאורח הזה, קח אותו איתך למחקרים בשטח, טייל איתו, כי אין לי מה לעשות איתו עכשיו. ואז החלטתי לקחת אותו לכפר תמזרט, שבו ערכתי את המחקר היומי שלי, ואני מגיע לכפר תמזרט, כפר שצריך לטפס אליו, כפר גבוה, שצריך לטפס אליו להר למעלה כדי להגיע לגרעין הקדום שבו גרו יהודים, ובדיוק בעלייה אני פוגש את המוקדם, המוכתר של הכפר, ואני אומר לו, תעשה לי טובה, תנחה אותנו לגרעין הקדום, קח אותנו, ואז כמובן הוא מוביל בעלייה מאחוריו האנגלי, שהיה כבד גוף, שמן מאוד, ואני הייתי המאסף. אנחנו מתחילים לעלות, והאנגלי מתחיל להתנשף ולא מסוגל ללכת. ואז המוקדם, המוכתר, מסתובב אליו, ותקשיבו, הוא אומר לו בעברית, אכילה גסה מוות לגוף. אני הייתי מהמום, אכילה גסה מוות לגוף, בדיוק המשפט הזה, ואני הייתי עמום ואני שואל אותו, מאיפה אתה יודע את זה? הוא אומר לי, תשמע, אני שנים גר ליד בית הכנסת של הכפר, שומע את כל הדרשות, שומע את כל התפילות, משהו נכנס לי גם לראש, כן? תבינו, זה הביטוי היפה ביותר שיש לדו קיום באמת. ואז אני מגיע בסוף למרויין הזה שלי, לאינפורמנט, ויושב איתו ומתחיל לשאול אותו על יהודי תמזרט, ביניהם משפחה גדולה שנקראת זוזות, ש... חיה עד היום במחסיה, והרב של מחסיה, הרב זוזות, היה מהכפר הזה. ואחרי שאני מסיים לשאול אותו שאלות, אז הוא פונה אליי ואומר לי, שאלת אותי כל כך הרבה שאלות, אני גם רוצה לשאול אותך. ואני אומר לו, תשאל בבקשה. אז הוא אומר לי, תגיד, ראש הממשלה שלכם לא מהכפר שלנו? והוא מתכוון לנתניהו, אז כשנתניהו היה בשלטון. ואני המום, מסתכל עליו ולא מבין. אני אומר לו, למה? הוא אומר לי, היה אצלנו בכפר מישהו שקראו לו ימיני אייטיהו, כן? ימיני אייטיהו בברברית זה בנימין ממשפחת אליהו, כן? זה היה השיוך, ימין ניאית בברברית זה ממשפחת אליהו. אז זה נשמע לו כמו בנימין נתניהו, ימיני אייטיהו. אז הוא אומר לי, תגיד, ראש הממשלה שלכם לא מהכפר שלנו? כן? ניאייטיהו, נתניהו. כן, וזה היה סיפור נחמד עם האינפורמנט הזה שאני... מה? כן, ואז אני אומר לו כמובן שאם הוא היה מהכפר הזה אז מצבנו במדינה היה הרבה יותר טוב, וכמובן כמו שאמרתי פגשתי אינפורמנטים יהודים עדיין לבושים בלבוש המסורתי, זה יהודי שקוראים לו תדרי שחי עד היום באגדיר, בעברו הוא גר באופרן, אופרן, עם כל האגדות הנפלאות על הנשרפים באופרן ועל בית הקברות שאסור היה להיכנס אליו, זאת אומרת מי שהיה נכנס לבית הקברות של אופרן לא היה יוצא חי, אז הוא משם, הוא עבר אחר כך כשהכפר התפנה ויהודיו עלו, אז הוא עבר לאגדיר ואחר כך לאינסגן, עיירה ליד אגדיר, וזוג יהודים שפגשתי בסיטת, זוג יהודים בודדים שחיו בסיטת בעליבות רבה, אתם רואים את הגבר לבוש בדובון, שזה היה עיצומו של החורף, היה קור נורא, וראיתי אותו רועד בביתו ויצאתי לשוק וקניתי לו איזשהו דובון שהיה שם בשוק כדי שיתחמם, אבל זוג יהודים נחמד שנשאר בסיטת שגם ממנו קיבלתי מידע. ועכשיו אני נכנס לנושא עצמו. קצת הקדמה על קדמותם של יהודים במרוקו, איך הגיעו יהודים למרוקו. שוב, אין לנו עדויות, ויגע לדבר אחריי ויספר וירחיב על הנושא, אין לנו עדויות מוצקות מתי הגיעו יהודים למרוקו, רובם אומרים שהם הגיעו אחרי חורבן בית ראשון, ובספרות חז"ל אנחנו פוגשים את הסיפורים על לאן הגלה אותם לאפריקי. לאן נגלה אותם לאפריקי, הגולים כמובן הגיעו בצורה טבעית לחופי צפון אפריקה שהיו קרובים ומשם הם נכנסו פנימה לתוך היבשת. ככה טוענים, לא ברור אם זה נכון, אין עדויות על כך,
אנחנו פוגשים בהרבה מאוד מקומות במרוקו, זה צילמתי באזור של אייט בולי, גם אזור נידח שהיו בו כפרים יהודיים, ציורי סלע נפלאים שנעשו על ידי אולי הברברים הקדומים, האוכלוסייה הקדומה, השבטית, שהייתה שם ציורים נפלאים, אם הם היו אצלנו בארץ, זה היה הופך להיות לאתר עלייה לרגל, ושם אתה מוצא את זה בכל מקום. כשהעדות הראשונה המוצקה שאנחנו מוצאים לקיומם של יהודים במאה השנייה לספירה, אני מדבר, הייתה מוולובליס, צילמתי שם איזושהי אבן מצבת של איזה מטרונית היהודייה שחיה במאה השנייה, הייתה שם קהילה יהודית שחיה בוולובליס, העיר הרומית שנבנתה באזור של מקנס פס, מה? וולובליס. וולובליס, זה השם שלה. כן, וולובליס. עיר גדולה מאוד ועצומה, נמצאו בה עשרות בתי בד, מה שמעיד שהיא הייתה גם עיר ש... עשו בה גם מלאכות שדה, והייתה שם גם שכונה של אצולה שחיה בתוך העיר, וכל בתי האצולה היו מרוצפים בפסיפסים מדהימים. כאן רואים את ונוס נכנסת לתוך האמבט, תראו איך שהמים גולשים מהאמבט, רגל אחת באמבט, רגל שנייה החוצה, כשכל הבלניות מסביב מטפלות בה. בוולובליס בעצם נמצאה העדות הראשונה הכתובה לאיזושהי מטרונית היהודייה שחיה בוולובליס במאה השנייה לספירה, והמצבת הזאת שלה צולמה על ידי, אבל בין עשרות אלפי השקופיות שצילמתי במרוקו במהלך המחקר לא הצלחתי למצוא אותם ולהביא אותם כאן. שער הדריאנוס המפורסם, שער הכניסה לוולובליס, וכמובן שמאוחר יותר אנחנו פוגשים את אותה אלקהינה המפורסמת, אותה מנהיגת שבטים ברברים שטוענים שהיא הייתה יהודייה, ואני מעריך שגם יגאל לא מאמין בזה. אגדות רבות רווחות סביב דמותה. ההיסטוריון אבן חלדון שחי במאה ה-14 מתאר אותה בתיאורים נועזים שהיא הייתה אישה גבוהה והיה לה שיער ארוך ועיניים גדולות ויפות, תיאור שמתאים לפיות ולכהנות או כהניות שהיו בין היתר גם ידעוניות. היא הייתה אישה באמת מיוחדת בתיאורה, ושמעה כמובן יצאה לאורכה של או לאורכו של כל הצפון באפריקה, כל מדינות הצפון. היא חיה כמובן באזור הריף, והיא באה משבט זנאטה. זנאטה זה אותו שבט שעליו נמנית משפחת זנאטי שנמצאת בפקיעין, המשפחה העתיקה ביותר היהודיה שנמצאת כאן. משפחת זנאטי הגיעה מהרי הריף, אז היא נמנית... יושב לפניך. מי? זנאטי. וואו, that's great. הנה אני מדבר על משפחת זנאטי, וזאת המשפחה שמקורה מהריף, והיא נמנית על אותה משפחה. זאב יושברג, ההיסטוריון המפורסם והחוקר הדגול, מביא איזושהי קינה מאוד מעניינת שהייתה רווחת בקרב יהודים שחיו בקונסטנטין באלג'יריה, שבה דווקא בקינה הזאת מתארים את אכזריותה של אלקהינה, שהייתה בעצם יהודיה לכל הדעות. בני ישורון, אל נא תשכחו את רוטפכם, את הקסדים, את הקיסר, את אדריאנוס ואת קהיה. כן, קהיה זאת הקהינה. ארורה זו, אכזרית הייתה מכל אלה שקדמו לה יחד. היא מסרה את בתולותינו לחייליה, ובדם עוללינו טבלה את רגליה. השם יצרה כדי שנחפר את אבונותינו. השם... שנא את המענים את עמו, השיבו לי את בניי כדי שיתאבלו עליי, השארתי אותם בידיה של קהינה. אז הנה קהינה שמתארת את אכזריותה, ואינה מותירה ספק שהיא לא הייתה יהודייה. יש אפילו מצבה של אלקהינה שנמצאת בתוניס, מי שקורא בערבית, כתוב בשלט בערבית, אלקהינה למעלה, מליקה אל ברברה מן עיילת
ג'ראווה, כן? בן טאבט, טוואפיית, כלומר היא נפטרה, פי סנת 701, 702, מילד, מם, יש שם בסוף, פי ביר אל עטר, באל קורב מן מדינת טפסה, קרוב למדינת טפסה בתוניס. אז מי שקורא ערבית יכול לראות שיש... טפסה. כן, בתוניס. אז זאת עוד עדות שהיא איננה מוכחת. זאב הירשברג טוען שבאמת הכל בגדר של סיפורים ואגדות, שום דבר לא בדוק ביחס לאותה אלקהינה. ואנחנו עוברים לצפון מזרח מרוקו, לדבדו. דבדו, עיר כהנים שנמצאת קרוב לאוג'דה, בצפון מזרחה של מרוקו. מקום נפלא, איש שישבתי שם איזה שבועיים תמימים בעיירה הנפלאה הזאת, שחיו בה יהודים, וחיה בקהילה כהנים גדולה, מה שמזכיר את ג'רבה בתוניס, שעד היום מחולקת לשתי שכונות, שכונת הכהנים ושכונת העם, כן? והדעה הרווחת אומרת שאחרי חורבן הבית, בעצם הכהנים היגרו והתיישבו בשני המוקדים האלה, בדבדו ובג'רבה, כן? אלה היו מושבותיהם. וכאן אנחנו רואים את העיירה שיושבת ליד ואדי פורח ויפהפה. בית הקברות היהודי נמצא בחלק העליון, אתם יכולים לראות את המצבות שאי אפשר לקרוא בהם כלום, הם הפכו להיות עם הזמן הסלעים התבלו או הציונים התבלו והפכו פשוט פשוט גושי אבן ואי אפשר לקרוא בהם כלום, והיהודים וגם המקומיים מייחסים את חלקת הקבורה הזאת לאותם כהנים שנקברו בדבדו בחלקה מיוחדת. את הכהנים, אתם יודעים שכהנים במרוקו נקראו השורפה, האצולה היהודית. הם תמיד זכו לכבוד גדול במרוקו, וגם בקבורה שלהם הם היו מיוחסים מהעם, ובהרבה בתי קברות הקדישו חלקה מיוחדת לכהנים. אז זו חלקה קדומה שאי אפשר לקרוא בה כלום, וסביר להניח שמדובר פה על קברים שגילם עולה על 800 או 1,000 שנה, ואולי אפילו יותר, אבל אין שום עדות. תסתכלו כאן על המצבה הזאת, שיש בה בכל זאת כתב, אבל לא הצלחתי לפענח אותו. אי אפשר לפענח אותו ולגלות באיזה שנה מדובר, אבל זה בית קברות קדום, שמיוחס לאותה קהילת כהנים שהייתה שם. תראו את הקברים. קברים מאוד משונים, במרכז הקבר רואים איזה מין גומה כזאת, ששימשה כנראה להגירה של מים באותה עת, אולי בגלל הייחוס של כהנים למים ומקדש וכו', יצרו שם איזושהי גומה כזאת שבה הצטברו מי גשמים. ומאוחר יותר אנחנו רואים את הדמות, כן, כדי ליצור דמות ולדעת מי קבור בקבר, גבר או אישה, אז עיגול הראש בלי ציצת השערות הצביע על גבר, ובמקומות אחרים כשאנחנו רואים ציצה מעל העיגול מדובר על אישה. בטטואן אנחנו פוגשים גם מצבות עתיקות שלא כתוב עליהן כלום, מצבות אנתרופומורפיות, מצבות בצורת אדם, רואים את עיגול הראש, את החץ כיוון הרגליים, ואנשים זיהו אותם רק לפי האיתורים הנפלאים שהיו להם. כאן אפשר לדבר על קברה של אישה, אתם יכולים לראות שהפרחים מציינים כאן את השדיים, ולימים התחילו לכתוב על העיגול של הראש. עיגול הראש נועד כדי לטמון בו את את חפצי הקדושה של הנפטר, את התפילין, את הסידור ואת כל הדברים החשובים שלו קברו באזור של הראש. אלה מצבות אנתרופומורפיות עתיקות שלא ברור בדיוק מתי הן. והנה יש לכם דוגמה לקברה של אישה, עיגול הראש וציצת השערות מעיד על קברה של אישה. בית קברות עתיק נוסף מדהים נמצא בקסר עסוק, רשדיה של היום. עיר שנמצאת על ספר המדבר, ממש על גבול המדבר, תחילתה של הסהרה, בית קברות יהודי ענק, אתה רואה שם רק גלי אבנים, מה שנקרא אבן ראשה שעומדת בשטח, חלקם הגדול אינן כתובות, ודרך אגב מי כתב על אבני מצבת? רק אלה שידעו לקרוא ולכתוב. חלק גדול מהברברים שחיו באותה תקופה היו יהודים, היו נבערים, ואחוז קטן, הרב ועוד כמה תלמידים ידעו לחרות על אבן ולכתוב משהו, ובחלק מהאבנים אתה מוצא כן כיתוב,
וכאן אני מוצא בפעם הראשונה את המצבה העתיקה ביותר שפגשתי במרוקו. שנת טל. אם אנחנו מוסיפים לזה את ה', אז זה הטל. תראו, אנחנו מדברים על הרבה מאוד שנים. הרבה מאוד שנים. כמה זה, עוזיאל? 700 שנה? כן, יותר מ-700 שנה. רבותיי, 750 שנה. אז באמת, מצבה עתיקה, כסר עסוק הייתה יישוב יהודי. יישוב יהודי שחי במבצר סגור, בכסר, וניהל מסחר. הוא היה, זה היה מחנה או תחנה שחיו בה יהודים, שניהלו מסחר עם התחנה שהייתה קרובה לסהרה, עם סיג'יל מסע, ששמענו עליה היום. עיר שנמצאת היום איפה שריסני של היום, שהייתה עיר שהירואית מאוד, הייתה קיימת כנראה במאה העשירית, 12 לספירה. חיו בה עשירים, ויש אגדות שמספרות על רחובות מרוצפים בשטיחים וזהב ועשירים שחיו שם, והייתה שם גם קהילה יהודית, והם ניהלו בעצם קשר עם אותה קהילה בסיג'יל מסע, קיבלו את הסחורות והעבירו אותם לאזור ההר, לאזור מרקש. אז זאת הייתה מושבה יהודית בכסר עסוק, ואתם מוצאים שם בית קברות. אני לפי בתי הקברות יכולתי לדעת את גודלו של היישוב. אתם לפעמים רואים יישוב, כסר עסוק. זה כסר שיכול להכיל אולי 20 משפחות, ואתם פתאום רואים בית קברות שקבורים בו אולי 10,000 איש. ואתה שואל את עצמך, איך זה יכול? אם אתה מחלק את זה על פני הדורות, איך זה יכול להיות שמיישוב קטן כזה יש כל כך הרבה נפטרים? אז שוב, תבדוק את זה אחורנית ותגלה שהיישוב הזה חיו בו הרבה מאוד שנים. מה אתה אומר? ולפעמים זה גם שכבה על שכבה, בית הקברות של מוגדו, זה שלוש שכבות כאלה, אחד על השני, כן? אז נורא מעניין. וזה כסר עסוק, והנה עוד מצבה שאי אפשר היה לקרוא בה את הכיתוב, אבל כתוב בכתב עבר, ועוד מצבה עם שנת טל. כן, אלה המצבות הבודדות, וחיפשתי שם ומצאתי כמה מצבות כאלה שיכולתי לקרוא בהם את הכיתוב, שנת טל. אנחנו ממשיכים לעמק הדרה, שעליו דיבר היום פרופסור שטרית, וכל התיאורים של פרופסור שטרית באים רק להעיד. אכן, יש כאן הפרזה ויש כאן זיוף, אבל הם באים להעיד על קהילה יהודית גדולה שחיה בעמק הדרה. להערכתי, אם אתם שואלים אותי, ההתיישבות היהודית במרוקו התחילה בעמק הדרה. נקודה. פשוט התחילה בעמק הדרה. אין מה לעשות, אתם מטיילים שם, אני מגיע לשם, אני פוגש קבוצה של ילדים משחקים על מגרש כדורגל, ואני מגלה שזה בית קברות, בית קברות ענק, הם משחקים על קברים. ואני שואל אותם מה זה, ופתאום המקומיים שומעים, וכל אחד מתחיל להגיע מהבית שלו עם איזושהי אבן כזאת, שכתוב עליה משהו, כי התחיל במרוקו פתאום מסחר באבנים, באבני מצבת. מביאים אותם לחנויות עתיקות במרקש ובערים גדולות ומוכרים אותם לתיירים. תייר יהודי רואה את הכתב הזה, מיד קונה. זה כולל גם גבילי ספר תורה שמוציאים מגניזות, והם לוקחים ספר תורה כזה פסול ומחלקים אותו לקטעים ומוכרים את הקטעים האלה בחנויות של עתיקות. ואל תתפתו לקנות את זה מהם, כי זה רק מעודד אותם ללכת לגניזות ולהוציא עוד ספרי תורה. אז היום הם סוחרים באבנים, כי אין כבר גבילי ספר תורה. אז פה מצאתי, אחד מהמשפחות הביאה לי אבן שעליה כתוב נפטר סעיד, נפטר סעיד בן יחיה שנת הרע. תראו איזה יופי, יהודים הרי ברוב המקרים לא ציינו את השנה, הם ציינו איזשהו צירוף של אותיות שציין מה קרה באותה שנה. השנה הזאת הייתה רעה ליהודים, ובדיוק יצא הסיפור שנת הרע, כן, שנת הרע, הרש עין, וסעיד בן יחיה. זה מזכיר לי שם של תימני בכלל, לא של מרוקאי, כן, מאיפה בא סעיד בן יחיה? כן, שמות קדומים שהיו ליהודים, ואני אראה לכם עוד מצבה של בן מוסה, כן, מוסה ולא משה, כן, סעיד בן יחיה, ותראו שנת הרע, גם עתיק מאוד. כן, הרבה שנים. ומצבת אחרונה שאני מראה כאן כדי להראות את תולדותיה של הקהילה היהודית, האבן הזאת נמצאה
ליד חומותיה של סיג'יל מסע, העיר ההירואית ליד ריסני, ושם הייתה עיר ליד צמודה לסיג'יל מסע שקראו לה אל מנסוריה, אל מנסוריה, ובבית הקברות של מנסוריה מצאתי את האבן הזאת, שן, זה קבר הכשר העלוב, העלוב. אתם מוצאים בהרבה מאוד מצבות את המילה העלוב. העלוב זה אחד שלא התחתן ולא הביא ילדים, כלומר שהלך לעולמו בלי להקים משפחה. עלוב ועלובה, אנחנו מוצאים את זה בהרבה מאוד קברים. העלוב, רבי אברהם ורבי יעקב נפטר, כן? שנת השצח. גם מצבה עתיקה מאוד מאל מנסוריה באזור הזה של עמק התפיללת, בעמק המקביל לעמק הדרה. אז אלה מצבות עתיקות שמוכיחות באמת. מרוקו הייתה מדינה שבטית, מדינה שבטית, עד שהחלו עליה את הפרוטקטורט. היו כמובן אזורים שהיו בחסות השלטון המקומי שנקראו בלד אל מחזן, מחזן בערבית זה החזנה, האוצר, השלטון, והיו מקומות שיחסו אותם לבלד הסיבה, מקומות ש לא הייתה גישה או שליטה של השלטון המקומי, נקראו הסיבה, ואנחנו מדברים על כל האזורים שהברברים חיו בהם, והשלטון המקומי בכלל לא רצה להגיע לשם, להתעסק איתם. באותה עת הברברים חיו במצודות, הם בנו את הכפרים שלהם על זיזי הרים, והקיפו את עצמם בחומה, כי היו קרבות בין השבטים. שבטים פלשו זה על זה, וניסו לגזול זה מזה, בעיקר בשנות בצורת. מרוקו עברה הרבה שנות בצורת, וכשלא היה לשבט בהר מה לאכול, אז הוא פלש על כאלה שחיו בוודיות במקום שהיה מים, ופשוט גזל להם את כל מה שאפשר, אז הם פשוט הקיפו את עצמם בחומה וחיו בתוך המבצרים. במבצרים עצמם, אתם יכולים לראות כאן חומה ושער בחומה, בראש ההר למעלה אנחנו פוגשים את האגדיר, המילה אגדיר, הכינוי לעיר אגדיר, אגדיר בברברית זה הבנק, הבנק במרכאות של הכפר, שבו יחסנו את כל היבולים, את הזרעים, את כל הדברים החשובים שהיו לפלח. לכל אחד היה תא בתוך האגדיר, תראו, כדי לציין את התא לכל אחד הייתה דלת משלו מצוירת, וכשפתחתם את הדלת, תראו כמה, איך נבנה הגדיר, הוא היה מבוצר מאוד, כי ברגע שהפולשים, השבט היה פולש אל הכפר ובכל זאת היה נכנס ומפקיע את החומות, אז כולם היו בורחים לתוך הגדיר שהיה מבוצר לגמרי ומסתתרים בו ליד הדברים החשובים שלהם, ליד היבולים שהיו להם בתוך הגדיר, וזה היה הבנק, ותראו מה אנחנו מוצאים בתוך תא כזה, קלחי תירס יבשים, ועליהם אנחנו מוצאים את הכלי שנקרא שאה בעברית. מה זה שאה? כשאנחנו אומרים הקדיש את השאה. זה מידת משקל, היו ממלאים אותו בתירס עד למעלה, חותמים עם היד, וזה היה המשקל נניח של 3 קילו, וידעו שזה 3 קילו. וכשעברת, הקדשת את השאה, כן? הגזמת, כן? אז זאת השאה שאנחנו מכירים. הם חיו כמובן באזורים נידחים, כשהיהודים הגיעו, ולא ברור מתי הם הגיעו, הם כנראה הגיעו למרוקו כבר בעלי מלאכה מסורתיים. הם באו איתם, הם מלאכות מסורתיות, הם היו מומחים בהכל. הם ידעו לעשות מרדאות, הם היו רצענים, חרשי ברזל, חרשי עץ, צורפים וכו'. וכנראה שחלק מהמלאכות האלה התפתחו בעקבות החוקים הנוקשים שהטילו על הדימי, על אותם מיעוטים שחיו בקרב האוכלוסייה הערבית במדינות הערביות, כמו במרוקו, כמו למשל לא להיות בעלים של אדמה. ואז, אם אני לא יכול להיות בעל של אדמה, ובעיקר הפרנסה שלי בעצם היא מהאדמה באותה עת, אז אני מפתח משהו אחר, ואז הם התמחו במלאכות מסורתיות. וככאלה הם נדרשו בכל מקום במרוקו, עד כדי כך שהאמררים, אמרר זה המוכתר של הכפר, ראש הכפר, הם היו הולכים ותרים אחרי יהודים בעלי מלאכה ומביאים אותם לכפר, גם בונים להם בתים ואומרים להם הנה תבואו תגורו, אתם מקבלים בית בחינם. והיהודים היו באים והייתה רווחת אז השמועה שכל מקום שיש בו יהודים יש בו ברכה, כי הייתה תנועה. היהודי היה מתקן את המחרשה של הערבי, בונה לו את המחרשה,
בונה את הבית, בונה את הדלת של החצר, מתקין את הכלים, כלי העבודה, כל דבר שהוא נזקק לו, היהודי עשה. ובכל מקום פשוט רדפו אחרי יהודים כדי שיבואו ויגורו במקומות האלה. יהודים כמובן גרו רק במקומות שהייתה בהם פרנסה. אני מדבר על נאות מדבר, מקומות שהיו שופעי מים, הייתה בהם חקלאות, מקום שהם נדרשו בו. לא תמצאו יישובים יהודיים נידחים במקומות שאי אפשר היה לחיות בהם, כן? ואני אעבור מהר, ראינו כאן את טובת החוטים מצמר, וכל המלאכות האלה נעשו על ידי יהודים, צובעי צמר, מפרזלי סוסים ופרדות. הפרדה הייתה בהמה שנעו עליה באזורים ההרריים האלה, בהמה שהיא עם סיבולת אדירה. היו גם ציירים, אומנים, שעשו תקרות. כאן תקרה שצילמתי בבית של ערבי שהזמין יהודי אומן שיצייר לו את התקרה. בית הכנסת של ארזן, מי שביקר בעמק הסוס, יש כפר שנקרא ארזן, שבו נשתמר בית כנסת יהודי מדהים עד היום, ואחד מהערבים שגר בסמיכות לבית הכנסת החליט לשחזר אותו על חשבונו, כדי שתיירים יהודים יבואו, אבל היום הם לא עוברים במסלול הזה של ארזן, ומעט מאוד מגיעים אליו. זה ארון הקודש של ארזן, תראו את הציורים היהודיים ואת האיתורים על בית הכנסת. ואנחנו פוגשים כאן את אורגות השטיחים, יהודים הרגו שטיחים, זאת הייתה מלאכה יהודית, בעיקר באזורים שהיה מראה. אנחנו מדברים על תזנחת, תלווין, כל האזורים שהיו שם הרבה זה, אנחנו פוגשים הרבה מאוד יהודים שחיו מהריגה של שטיחים. בתי בד, בתי בד הופעלו על ידי יהודים, תראו כאן בית בד בשטח. במקומות שלא היו גשמים, לא קראו את בתי הבד, אתם יכולים לראות את הים והממל והבורג ששחט את העקלים שבהם הכניסו את החומר הקטוש. והנה כאן עבודה בבית בד שהיה במלאך יהודי, היהודים עזבו, המקומיים נכנסו ותפסו את מקום בית הבד. ועוד בית בד אחר במלאך ען לטף באזור של דמנת, מלאכה שנקראה במרוקאית בשם קרסל. קרסל זה 12 קי עץ כאלה שאיתם היו מסרקים את הצמר כדי שאפשר היה לאבד אותו. זאת הייתה מלאכה של יהודים. חרשי ברזל, תראו כאן את המפוח, הם בנו כאן מפוח מיוחד שאיתו הם ליבו את המוקד וליבנו את הברזל, ואתם רואים שם את הסדן. חרש הברזל היהודי היה נודד מכפרו, ולעיתים מדובר על חודשיים ושלושה, הוא היה יוצא בסוף חג הסוכות ומגיע בערב פסח הביתה ונודד בין הכפרים. אז הוא היה ממקם את בית מלאכתו בשטח מתחת לאחד העצים, וכל המקומיים היו מביאים לו את הכלים השבורים, את חרב המחרשה, הסדוק, והוא היה מתקן. אז היה חרש הברזל, וכשהיהודים נעלמו והלכו, אז הם לקחו את המלאכות האלה. הנה תראו חלק מהמלאכות שהיהודים עשו. המקוש הזה שאתם רואים כאן זה עבודת יהודים, כל המקושים האלה, והם נשארו עד היום כמלאכות צורפים. עבודת הצורפות הייתה בכל מדינות ערב בידי היהודים, כי בקוראן כתוב שזהב וכסף מעבירים את האדם על מידותיו, אסור להתעסק בהם, ולכן המלאכות האלה בצורה טבעית עברו ליהודים, ויהודים התמחו בצורפות. אתם יכולים לראות כאן חלק מהתכשיטים היהודיים, את צעדות על הידיים, מגיני דוד, שזה סיכת פריפה שהחזיקו איתה את אותו עיזר שאנשים שמו עליהם, פיגיונות, וכאן גלריה של סיכות פריפה כאלה שצילמתי במלאך של אמזרו בעמק הדרה, ושם אתם יכולים לראות איך שהמקומיים ירשו את בתי מלאכתם של יהודים בתוך המלאך. עוד הצעדה כזאת, והנה אתם יכולים לראות צורף בביתו של יהודי שמכין תבניות ליציקה של אותם סיכות פריפה. והנה אחרי שיצקו את החומר פנימה הוא פותח את התבנית, ואתם יכולים לראות את סיכות הפריפה האלה, אחר כך הוא מפריד אותם, משייף אותם, ועוד סיכות פריפה שצורפים יהודים עשו. עבודת מכירת התבלינים הייתה בידי יהודים. יהודים היו מוכרי התבלינים, היו עטרים. המילה עטר, בן עטר, משפחות בן עטר,
עסקו בתבלינים, אבל לא תמיד תבלינים. האתר היה אחד שהיה שם על חמורו את כל הכבודה שלו, וכל הכבודה התבטאה בנרות, גפורים, כל מיני דברים שהמקומיים נדרשו להם בכל מקום. גברת משאלי, גברת משאלי בפתח של המדינה של קזבלנקה מוכרת תבלינים. העיסוק בתבלינים היה עיסוק יהודי פרופר. יהודים סחרו בתבלינים. מרכז המסחר בתבלינים במרוקו היה בעיר מרקש, במלאך היהודי. מי שביקר אז במלאך היהודי, או בתקופה שיהודים חיו בו, הבתים של היהודים היו בנויים בצורה כזאת שהמפלס העליון היה מפלס המגורים, והמפלס התחתון היה חנות שבה יחסנו. היא הייתה מרכז תבלינים ענק. היום כמובן, אחרי שהיהודים עזבו, היא איבדה את מקומה והעבירה אותו לרחבל כבירה. מי שטייל במדינה של מרקש יכול לראות שם את הרחבל כבירה שאליו נדדו כל מוכרי התבלינים המקומיים היום. אבל גברת משאלי, שבעלה היה תבלינן, עתר, ממשיכה למכור תבלינים עד היום במדינה. בנאים, אתם יכולים לראות כאן בנאים בבוץ, יסוד של אבנים, עליו תבניות של זה. ותראו כאן כתובת שמצאתי בבית של מקומי. על התקרה, הייתי צריך לעלות על סולם כדי לצלם אותה, ובכתובת הזאת אתם פוגשים את ה... בערבית כתוב לוי אדהן. הדלקבה, הבית הזה, תאריך פרנסס, כלומר, זה התאריך הצרפתי, עם 1935, תקול ברקה, מסעודה, אמן כן יהי רצון. עכשיו, הלמד אצל יהודי מרוקו מתחלפת בנון. יש כאלה שאומרים... מה? תקול, לא. פה, תקול. זה צריך להיות תקון. תקון. לקבה, קבה. כן, לקבה. עד לקבה, תאריך פרנסס, כן? הנורא יפה. נורא יפה, אתם רואים שהם כותבים בדיוק מה שהם שומעים, כן? אין כאן משהו שמחייב אותם זה, על כתיבה מדויקת. תקון ברקם סעודה, שיהיה ברכה בבית הזה, אמן כן יהיה רצון. הנורא יפה לראות, גג של בית עשוי מקורה באמצעות ענפים של הרדוף נחלים. אתם יודעים שהרדוף הנחלים הוא רעיל מאוד, וכשמכינים ממנו ענפים ומקרים איתו את הגג, אז הבית הזה לא מתעכל על ידי כל מיני... בעלי חיים, תולעים וכולי, הוא לא מטולה כי הוא רעיל והוא מחזיק הרבה זמן מעמד. הם גם צבעו את הענפים האלה ויצרו מעוינים יפהפיים, אלה גגות של בנאים יהודיים. והנה בית הכנסת של הרזן, תראו כמה יפה. עד היום נשארו הכתובות, מה טוב הוא עליך יעקב, דע לפני מי אתה עומד, כותל מזרח, כותל דרום, צוינו באמצעות כתב, זאת הייתה בנייה יהודית. ופרופסור שטרי דיבר על בית הכנסת שהולך להיות משופץ במוגדור, ובעצם ההתייחסות היא לא לסלט עתיה, סלט עתיה כנראה שגם היא תשופץ, אבל מה שמשופץ עכשיו זה סלט לקהל. בית הכנסת של הקהל, בית כנסת שנבנה מכספי הקהל, פשוט התרימו את הקהל כדי לבנות את בית הכנסת, ולכן הוא נקרא סלט לקהל, כי רוב בתי הכנסת היו בבתיהם של מקומיים, רבנים וכולי. זהו, כלי זה, אנחנו נעבור מהר. הנה הפרוכת שלך. איפה האישה עם הפרוכות? הלכה? כן, פרוכת שמצאתי אצל סוחר שטיחים ב... איפה היא? פרוכת שמצאתי אצל מוכר שטיחים בפס, וביקשתי לקנות אותה ממנו. הוא אמר לי, אני לא מוכר לך אותה. מאז שיש לי אותה בחנות, יש לי ברכה. מצאו אותה כנראה באיזושהי גניזה, אבל מה שיפה בה, שהיא מוקדשת למנוחת נפש הבחור שמו נודע בשערים, מזרע הנשרפים, אלה שחיו באופרן, והוא עבר לגור בעקה. כתוב מזרע הנשרפים עקה, חי בנאות המדבר עקה, שתי נאות מדבר חיו בהם יהודים, עקה ותתה. עקה, ממנה באה אותה משפחה שערכה והדריכה את שארל דה פוקו המפורסם, כשהוא עשה את מסעותיו בארץ ובמרוקו, ואחר כך הוא גמל להם רעה תחת טובה וכתב על היהודים שהם מלוכלכים וחיים, כן, וזה.
אז זאת פרוכת נפלאה, וזאת משפחת השרף, שעוסקת במחירה של משקאות חריפים, חיה בעיירה אינסגן, זה בעל מלאכה שנקרא אסקק, מתקן קומקומים שיש בהם חורים וכלי נחושת. יהודים היו גם מעבדי אורות, תעודות שמעידות על עסקים שניהלו בין ברברים ליהודים, אפילו כתובים בכתב עבר, מצאתי אותם אצל ערבים, שרב הכין אותם. ולסיום אני רק רוצה לדבר בעצם על מרכזו או עיקרו של אותו דו-קיום, כדי... דקה. כדי להתנהל, כדי שיהודי יוכל להתנהל באותה מדינה שבטית בין שבטים, הוא היה זקוק לנותן חסות. נותן חסות היה מקומי שהגן עליו. נתינת החסות התבצעה על ידי שחיטה של בן בקר או עז על ידי יהודי, ושניהם אכלו את הזבח, ובזה בעצם התקיימה החסות הזאת בין הזה, ומלחמות רבות בין שבטים התנהלו בגלל זה שאתה פגעת לי ביהודי שלי. כשיהודי הגיע לשבט אחר ומישהו פגע בו, אז הייתה מלחמה בין השבט הזה לשבט ההוא על זה שאתה פגעת לי ביהודי שלי, כן? עסקים נוספים התנהלו בין יהודים לבין ברברים בכפר, על בסיס למשל של, אנחנו מדברים על שנים קשות שלא היה בהם מה לאכול. הברבר הגיע ליהודי ואמר לו, תקנה לי פרה, אני אראה אותה, אני אטפל בה, ואנחנו נתחלק חצי חצי בוולדות, כן? אתה תקבל ולד אחד, אני אקבל ולד, אני אטפל לך בפרה. יהודי כמובן הסכים, העדר שלו גדל, זה היה מקור רווח לזה ותעסוקה לזה ותעסוקה ליהודי. קנה לגבי שנות בצורת, כשהערבי זרע את שדהו ולא העלה כלום ולא נשאר לו כסף לקנות זרעים בשנה הבאה, אז הוא ביקש מהיהודי, אמר לו, תלווה לי כסף, כי הוא היה בעל מלאכה מסורתי והיה לו כסף מזומן, והוא נתן לו כסף ואמר לו, אני אתן לך חמישית מהיבול כשיהיה יבול, ואם זה היה יבול של חיטה או יבול של שעורה, אז היהודי היה חכם, במקום למכור אותו בשנה שהוא קיבל אותו, הוא היה בונה הרי. הרי במרוקאית זה ממגורה גדולה, ומאחסן את היבול בממגורה ומחכה לשנות בצורת קשות כדי למכור את היבול, כן? והיו כל מיני עסקים, עד כדי כך שיהודים, ואני מסיים בזה, עד כדי כך שיהודים, כן, עד כדי כך שיהודים בשנים קשות, כשלא היה למקומי במה להחזיר להם את החוב, אז בפעם הראשונה נוצרה עובדה חדשה שיהודי הפך להיות בעל של אדמה. הברברי בא ליהודי ואמר לו, תשמע, אין לי כסף להחזיר לך את החוב, יש לי 2 דונם אדמה ליד הוואדי, אני אתן לך את 2 דונם האדמה במקום החוב. והיהודי הסכים, ולאט לאט יהודים הפכו להיות בעלים של אדמה למרות האיסור. תודה.